רבותיי, תשמעו שו"ת שעולה על שולחנו של רבנו הרב שטיינמן, זכר צדיק קדוש לברכה. הדברים יאמרו גם לעילוי נשמתו של הרב הקדוש, הרב יורם אברג'ל, זכר צדיק קדוש לברכה. באחד מבתי הכנסיות הופיע איזה יהודי שבדרך כלל לא נוהג לפקוד את בית כנסת בכל יומות השנה, רק ביום הכיפורים. המתפעלים הופתעו לראותו באחד הבקרים מגיע, הוא הגיע לתפילת שחרית עטוב בתלית ועטור בתפילין. כשהגיעו לקדיש יתום, נעמד האיש ואמר את הקדיש בבחיות עצומות, ואנשים הבינו, אלה ששאר המתפעלים, שכנראה נפטר לו איזה קרוב משפחה, אמא, אבא, לא עלינו, אולי אחד הבנים, בחיות. לאחר התפילה ניגש אליו הגבאי, אמר לו בסבר פנים יפות, שלום עליכם. אמר לו, שלום עליך, מה אני יכול לעזור? אמר לו, אגב, אנחנו שמחים מאוד לראות אותך, ברוך הבא. והמשיך לי הגבאי להתעניין, אני מבין שנפטר אצלך איזה מישהו. אמר לו, כן. אמר לו, כבודו יכול לספר לי קצת על הנפטר? אמר לו, כן, הכלב שלי שווק חיים אתמול, הוא כבר 7 שנים איתנו, וערכנו לו מסע קבורה מיוחד, והחלטתי להשתדל להגיע לפחות ב-30 הימים הראשונים למותו לומר קדיש. הגבאי היה חוס תדעמה, אבל הוא, ברוך השם, הוא לא צחק מהעניין ולא כלום. הוא החליט לשתוק ולא לומר שום דבר, כדי שלא לדחות את האיש שבדרך כלל לא בא לבית כנסת. אמר, לפחות כך הוא בא לבית כנסת אולי, אני לא רוצה לדחות אותו, לפחות הוא יבוא 30 יום גם טוב. אבל לאחר מכן פנה לשאול, האם ניתן להרשות לאיש לומר קדיש לזכרו של הכלב? ואם כן, האם מותר לענות לו אמן יש שמרבה על קדיש כזה? רבותי, רבותי, השאלה, כמו שאמרתי, הגיעה אל מרן הגאון הקדוש, הרב שטיינמן, זכר צדיק קדוש לברכה, והוא ענה ככה, ניתן להניח ליהודי הטועה לומר קדיש, וניתן לענות אחריו אמן, משום שהכוונה המוטעית שבליבו, שהקדיש יהיה לזכר כלבו, אינה מעניינת אותנו, והיא כמען דליטה, ומאחר והוא אינו מתכוון חלילה לזלזל בכבוד שמיים, אלא עושה זאת מתוך תמימות, ולמעשה הוא אומר דברי שבח, וכן, בקידום, ומקדש את השם יתברך. ממילא, יש לכך שם של קדיש. ולכן יש לקרבו וללמדו את המשמעות האמיתית של הקדיש, ולהשתדל לקרבו ולהשיבו אל אבינו שבשמיים, ובזה יתגדל ויתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא. חזק וברוך, רבותיי.